אהלן, ברוכים הבאים למדריך המקיף הראשון בעברית לקנבס של אידאוגרם. כבר עשיתי משהו קצר והעליתי, הראיתי לכם איך אני קצת מרחיב ומוסיף פרטים. אני אראה לכם עכשיו בפרוטרוט איך עושים את זה ואת כל הפיצ'רים הכלים, אבל הכי חשוב, יש פה פיצ'ר נוסף שכמעט אין טוטוריאל באנגלית שראיתי שבכלל מדבר עליו. זה איזשהו משהו חצי לא ברור שהופיע בסרטון השקה של אידאוגרם, ובעזרתו האדיבה של נמרוד סונדרס מהמכון המכני בפייסבוק הצלחתי לפצח את זה ולהבין איך בעצם אנחנו יכולים להשתמש בכלי הזה קצת כמו פוטושופ ולחבר שתי תמונות בצורה שזה יראה כאילו שקיצור מישהו עבד בפוטושופ לא מעט כדי לחבר ביניהן. אז זה יהיה בסוף של המדריך, אז אל תפספסו את זה, כי זה קטע שיכול להיות באמת game changer בתחום של עיצוב. אנשים כמוני שלא יודעים פוטושופ, ועד היום היו עושים כל מיני שעטנזים מוזרים בפאורפוינט, מהיום יכולים לעשות החלפות פנים והוספות של דברים, ולהטמיע אותם תמונה בתוך תמונה, כאילו שזה נוצר על ידי אומן פוטושופ מיומן. אז תישארו איתי עד לקראת הסוף, ותראו איך אני עושה את זה. קצת התקשיתי בהתחלה, אבל בסוף זה פוצח. יאללה, מתחילים. אוקיי, אז אנחנו בתוך אידאוגרם, אתם יכולים לראות פה בפינה שמאל למעלה את הכתובת של האתר אידאוגרם.ai, ועמוד הבית בעצם מוביל אותנו לאקספלור. שימו לב שאני על מנוי משלם, בסדר? וזה כרגע לדעתי עובד רק למנויים משלמים ולא למנוי חינמי. אתם יכולים לעשות תמונות בחינם, אבל אם תרצו את הקנבס אז אתם תצטרכו לשלם, אני כמעט בטוח. בכל מקרה, מה אנחנו רואים פה? אז קודם כל אנחנו רואים פה יצירות שאנשים אחרים עשו, לא אני עשיתי. יש פה גלריה של האקספלור שאפשר לגלול, זה נורא כיף. דרך אגב, אפשר גם להיכנס, נגיד אהבתם את הרעיון הזה של מיקי מאוס הזה עם הגרפיטי, אז אתם יכולים ללחוץ עליו. ולמעשה אתם יכולים לראות מי עשה את זה, מתי, לפני 12 דקות. אתם יכולים לראות את הפרומט, אם נלחץ על מור, אז יראה לנו את כל הפרומט שהוא כתב. ובמג'יק פרומט זה בעצם, אם היו שינויים שאידאוגרם עשו, אז שימו לב שהפרומט פה זה בכלל בשפה אחרת, אונה ויבידה, אוברה דה ארטה. זה נשמע לי כמו ספרדית, נכון? זה לא איטלקית, קונפינטו, אולי זה, לא יודע, לא, זה נראה לי כקלן, אונסו, לא משנה, שפה אחרת, אז המג'יק פרומפ תרגם את זה לאנגלית, אז אתם יכולים לקחת את זה, להעתיק, ללחוץ על קופי, ולהשתמש בו ולשנות לו כל מיני מילים. אתם רוצים במקום money is love למטה, שיהיה רשום משהו אחר, אז, אבל זה אידאוגרם, זה, אנחנו לא עושים עכשיו טוטוריאל על אידאוגרם, אני חוזר חזרה. וכמו שאתם רואים פה למטה, יש creation, שזה הדברים שאני עשיתי. הם שינו קצת את הממשק והם פתחו פה בצד את הסרגל כלים הזה. אז זה תמונות שאני יצרתי. ומתחת קשה לפספס, כי יש כתוב באדום גדול בטא, canvas. זה בעצם על מה שבאנו לדבר היום. אז אני לוחץ על הקנבס והוא מכניס אותי בעצם לתוך אזור העבודה. וזה נכון שזה בבטא, אבל עדיין זה עובד ממש ממש יפה. אני, אוקיי, הוא מעלה פה, אני רואה פה מצד שמאל ארז ביר, זה משהו שיצרתי אתמול. נראה לי שהוא מנסה להעלות את זה, מעניין שזה לוקח כל כך הרבה זמן, אבל אנחנו לא רוצים כרגע להעלות את העבודה הזאת, אז אנחנו נחץ על הפלוס כדי לעשות אחד חדש מההתחלה. אוקיי. ועכשיו, וואו, מה הולך פה? אוקיי, אני מוחק, זה בעצם הפרומט האחרון שנתתי כשעשיתי את התמונות. אוקיי, כשאתם נכנסים לקנבס, ככה אמור לראות אם לא עשיתם משהו מלפני כן. בעצם יש פה את האזור של פרומטים, שאתם גם יכולים לעשות פרומט חדש ותמונה חדשה מפה, וגם יכולים בעצם פה לרשום את הפרומט של השינויים שתרצו לעשות, תכף נראה את זה. יש פה תפריט מתחת, שתכף נעבור כפתור כפתור, אם אתם לא רוצים אותו, פשוט תלחצו פה על ה-Hide Settings, והוא יעלים אותו. מה יש פה בתפריט?
אז קודם כל זה אם אתם רוצים שהתמונה שלכם תהיה, שאפשר יהיה לראות אותה כולם, public או private. אתם יכולים לבחור פה את האספקט ריישיו, ויש פה מלא מלא אספקט ריישיו מוכנים, ויש גם גולל כזה שפשוט יכול לזוז איך שרוצים. סטייל, אז בדרך כלל הוא נמצא על אוטו, כי הוא לפי הפרומפט הוא מבין מה אתם רוצים, אבל אם אתם רוצים שזה יהיה משהו יותר וקטורי, אז דיזיין, תלת ממדי, עולם האנימה וכדומה, ריאליסטי. אני משאיר אותו על אוטו כרגע. המג'יק פרומפט, זה בעצם שהוא לוקח את הפרומפט שלנו, והוא הופך אותו למה שהוא חושב שהוא פרומפט יותר מוצלח. אני מאוד אוהב את זה, כי הם בדרך כלל עושים את זה בצורה מאוד מוצלחת, אז אני משאיר אותו על אוטו. אוטו מאפשר לו, מה שנקרא, להחליט אם לעשות את זה או לא, אפשר לחבות, אפשר לעשות און קבוע. משאיר אותו על אוטו, וגם את הצבעוניות, אני משאיר על אוטו, אם רוצים, אפשר לבחור צבעוניות מסוימת, ואז אם אתם רוצים לעשות סדרה של תמונות באותו סגנון, אז אתם תבחרו את אותה צבעוניות, או שאתם תעלו את הצבעוניות שלכם, זה כבר למעצבים. אז אני כאמור נשאר על אוטו, כדי שהדברים יהיו יותר קלים כרגע. אז זה התפריט פה ליצירה של הדברים שאנחנו עושים. מצד שמאל, אנחנו רואים Generate, שזה איפה שאנחנו נמצאים, שזה ליצור תמונה. אנחנו רואים Magic Fill, שזה בעצם מאפשר לנו לערוך את התמונה מבפנים, מה שנקרא In Painting, זה אומר או למחוק או להוסיף פרטים. Extend מאפשר לנו להרחיב את היריעה של התמונה, למעלה, למטה, הצידה, מה שבא לנו, באיזה Aspect Ratio שנבחר. Select, תכף נראה, זה בוחר את האלמנט. Hand, זה פשוט להזיז אותו בלי לסמן שום דבר. Upload, תכף נראה, אפשר גם להעלות תמונות. ולא רק לערוך תמונות שעשינו באידאוגרם, אלא כל תמונה שיש לנו על המחשב. ודאונלוד כמובן זה לשמור את התוצאה אצלנו. ופה אנחנו בעצם נותנים שם לעבודה שלנו, אז בואו היום, לא יודע, נקרא לזה ראמן. ואני איתכם בלייב, אני מה שנקרא, רק ראיתי קצת דברים שעשו, אבל יהיה לי פה קצת ניסי וטעייה, אז תהיו איתי כי זה שווה את זה. אז בואו נעשה תמונה, בואו נעשה תמונה של סמוראי איטינג ראמן in his temple. בסדר? סמוראי אוכל ראמן במקדש שלו. אני אהפוך את זה ל-Magic Prompt On, כדי שתראו אחר כך את ה-Magic Prompt בוודאות, ואני לוחץ על Generate, וזה עכשיו עובד לי כמו האידאוגרם הרגיל. הוא בעצם הכין לי 4 תמונות על בסיס הפרומט שנתתי. תכף תראו גם הוא שיפר את הפרומט והעריך אותו ונתן לו הרבה יותר תיאורים. ואם נרצה לשנות, אז נוכל לקחת את הפרומט שלהם ולעשות קצת טוויקינג על המילים שלהם. אז בגדול ביקשתי סמוראי שאוכל ראמן במקדש שלו. אז אני רואה שמצד שמאל הוא נתן לי 2 סמוראים יותר, ומצד ימין קצת יותר נזרים בודהיסטים. בוא נגיד שאני בוחר את השמאלי. עכשיו, מה שיפה זה שבקנבס אני יכול להתחיל להשתעשע איתם, למחוק דברים ולשחק עם האחרים שאני רוצה. אז נגיד אני בוחר את זה. אז קודם כל, ברגע שאני לוחץ עליו, אז אתם רואים, זה כמו באידאוגרם הרגיל. הוא מראה את הפרומט שלי, אחר כך הוא מראה את המג'יק פרומט, ותראו איך הוא כתב את זה. A photo of a samurai eating ramen in the temple. The samurai is wearing traditional armor and a helmet. The temple has wooden beams and stone floor. The bowl of ramen is on a tray. קיצור, ממש פירט כדי שהוא ידע מה לעשות. ואני סוגר את זה פה ב-X, ומה שאני הולך לעשות, אני הולך למחוק את כל האחרים, delete, לוחץ delete, לוחץ delete. אנחנו הולכים לשחק עם הדבר הזה. אז קודם כל אני יכול פה מן הסתם להגדיל, להקטין. יש לי את הכפתור select פה, שזה בעצם מה שהוא עושה. ומה שאני הולך לעשות בשלב הראשון זה להרחיב את היריעה. אז אני הולך לבחור ב-extend. וב-extend, ברגע שאני לוחץ עליו, אתם רואים, מופיע לי פה המסגרת הזו. כרגע רואים שזה על פורמט של 4:3, אני יכול להחליף את זה, נגיד, ל-16:10, או ל-5:4, או למה שבא לי. ואני יכול גם ידנית פשוט למתוח את זה איך שאני רוצה. אפילו שזה 16:9, אבל מה שנקרא, אני מגדיל את ה-16:9 הזה, ואני מכניס, אני רוצה לבחור את הבחור שלי. אני לא יכול, אני רק יכול לבחור מה שסביבו. אז אני בעצם אעשה דבר כזה, אשים אותו די באמצע, ועכשיו אני כותב מה אני בעצם רוצה.
מה הסיפור החדש, ואני רושם צבא, נגיד an army of female warriors standing and guarding the samurai that is eating ramen. They are standing from both sides in the temple. בסדר, נראה לי שזה מספיק, אני לוחץ על extend. ובואו נראה מה קורה. אוקיי, טוב, תסלחו לי שזה קפץ, כי בדיוק קיבלתי טלפון, אז לא ראיתם ככה את ה... איך זה מתהווה לו. אבל הנה בדיוק מה שביקשתי, כמו שאתם רואים, יש לנו פה לוחמות ששומרות על הבחור שלנו שאוכל רמן, הן לבושות בבגדי סמוראי. זה האקסטנד, ויכולתי, אני יכול להמשיך עד אינסוף להרחיב ולהגדיל את היריעה כמה שאני רוצה. ויש את המג'יק פיל, והמג'יק פיל בעצם מאפשר לי לעשות כמה דברים. אז בואו תראו, התפריט שנפתח כשאני לוחץ על המג'יק פיל מצד שמאל, אז יש לי עוד פעם את הסלקט, את היד שמאפשרת לי להזיז פה את התמונה שלי. יש פה סימון בצורה מלבנית, אז אני יכול לסמן אזור מסוים בצורה של מלבן. למשל, אני יכול לסמן את כל האזור הזה למטה, ואני גם יכול לחרוג החוצה, זה בסדר. ויש פה סימון באזור, ביד חופשית, מה שנקרא. פה יש מברשת שבדרך כלל משתמשים בה כדי למחוק דברים, ותכף גם את זה נעשה, ופה זה להחזיר אחורה למה שקיים. זה לא יצא כמו שאנחנו אוהבים, אז זה בק. אז סימנתי פה את הלמטה, אפילו נסמן עוד קצת, ובואו נלחץ על נקסט, ואז אני אוכל לרשום את הפרומט שלי, אני מוחק את כל מה שהיה מקודם, ואני כותב a river, בשאיפה שאני פה איזשהו נהר מים, ולוחץ על magic fill. פעם אני לא חותך כדי שתראו את התהליך ותראו כמה יחסית מהר זה קורה. ולקראת הסוף אני נותן גם איזה תצוגת שחור לבן ככה מקדימה. אז 24, 37, הנה כבר חצי מהדרך סיימנו. ומה אתם אומרים, יש שמיים, לא יש שמיים? קשה לראות כזה שחור לבן, 99%, תמיד זה הרגע ש... בום! אין לי מושג מה הוא עשה פה, הוא עשה פה סוג של ספסל, אבל ריבר זה לא, אז אני לוחץ עוד פעם על המג'יק, רגע, לחצתי על זה, ויכול להיות שהוא נתן לי 4 תוצאות שונות, בואו נראה, כן, הוא נתן לי 4 תוצאות שונות, וכל 4 התוצאות השונות לא היו קרובות לנהר, טוב, יש לי פה את השלוש נקודות שאם אני אוהב משהו אני יכול לעשות לו דאונלוד. אני רואה פה bring to front, send to back, מעניין אם זה מה שקרה להחזיר דברים אחור וקדימה, לעשות שכבות, אבל בואו, אנחנו לא אוהבים את מה שקיבלנו. אז אני רוצה remove from canvas, אוקיי, ואני עוד פעם עושה את המג'יק פיל, ואני לא מוותר, ואני ארשום את זה בצורה קצת יותר ברורה, a river with gushing water and rocks. מה שנקרא, חבר'ה, אני רוצה פה נהר מים, ונכנס שוב פעם על המג'יק פיל, ונראה מה קורה. אני בפסט קיו, כי אני במשלם, כנראה נשארו לי קרדיטים של מהיר. ברגע שנגמרים, אז זה עובר לאיטי יותר. בוא נקווה. זה לא נראה טוב, כבר 187%. אבל who knows. טוב, עוד פעם, זה נורא מוזר, זה נותן לי פה את המחצלת הזאת, יכול להיות שריבר זה גם מחצלת, אני לוחץ על התמונה כדי
נקבל עוד אופציות, אופציה 4, אופציה 3, אופציה 2 ואופציה 1. זה כאילו הפכנו להיות סוג של גשר מעל נהר. בסדר, בא ואומר לי, ארז, זה לא הגיוני פה נהר, עזוב אותי באמא שלך. אז אני אזרום איתו, אני אשאר עם התמונה הזאת, ואני עוד פעם אחרץ על מג'יק פיל, והפעם אני אבחר את הלאסו, שנותן לי קצת לעשות דברים ידנית, ופה אני רוצה שיהיה לי, מה אני רוצה שיהיה לי, מה קופץ לי מהנהר, בואו נעשה כלב ים. אני רשום, רגע, נקסט, ואז נרשום, wet sea lion clapping his fins, fins, ידיים. ריאליסטי, שלא יהיו פה יוונות, ומג'יק פיל. אז בעצם ביקשתי פה כלב ים שמוחא כפיים, שהוא יהיה רטוב גם, כי הוא יצא מהנהר שלא הסכימו לצייר לי פה. אבל תכף אנחנו גם ניתן לכם נהר, אולי עם אקסטנד, תכף נראה. 65, אתם רואים צ'יק צ'יק צ'יק, אין לי מושג מה אני רואה פה, אבל מתהווה לי פה איזה משהו. שימו לב שזה רק באזור שסימנתי, הוא לא יכול לגעת באזורים האחרים. והנה כלב ים, רטוב, אבל הוא לא מוחא כפיים, יכול להיות שלא נתתי יותר מספיק מקום, אני לוחץ על התמונה כדי לראות את כל האופציות. 1, 2, 3 ו-4. אוקיי, אז מה שקרה, הוא כאילו אומר לי, בוא, אם זה לא הגיוני בגודל, אז אני לא הולך לעשות את זה. אז תקחו את זה בחשבון. אז הוא נותן לי כלב ים רטוב, רק את הראש שלו, ואני אוהב דווקא את ה... לא את זה ולא את זה, אני אוהב דווקא את מספר 3 שוב פעם. ואוקיי, הבנתם את הרעיון של הג'נרטיב פיל, רק כדי להראות לכם שהוא כן יכול להקשיב לי בסוף, אני אעשה אקסטנד, ואני אתן לו פה עוד מקום, אוקיי, ואני אשאיר את הפרומט של הכלב ים שהוא מוחא כפיים, כדי לתת לו את האופציה לזרום איתי, וגם שלא יהיו יותר מדי פדיחות, כי יותר מדי פעמים שלא מצליח לי במדריך אחד, זה כבר מתחיל להיות לא נעים. אז קדימה, תן לי כפיים, תן לי פה כלב ים, מה שנקרא, מחונך, מבוית. אוקיי, אז הנה הגוף שלו, כבר רואים. הנה, אוקיי. הנה, זו תמונה שונה קצת, 4, וזו תמונה 3. תמונה 2, הוא חצי מוחא כפיים, חצי מתפלל, ותמונה 1. אוקיי, תודה רבה. אז אני נשאר עם המוחא כפיים, כי זה מה שרציתי, וככה יהיה. עכשיו, אני רוצה לנסות עוד משהו. בואו, בשביל זה, רגע נמחק את הכלב ים שכל כך התאמצנו בשבילו. אז אני הולך למג'יק פיל, ואני בוחר הפעם את הברש. ואני משחק על הקונטור שלו, כמו שלמדנו בתור ילדים. טוב, זה לקח לא מעט זמן, אבל ניירתי את זה בשבילכם. ובואו נעשה נקסט, ופה בעצם אני לא רוצה כלום. אז אני רושם... ריבר! כמו שהיה מקודם. מג'יק פיל. אוקיי, אז וואו, לא יודע, נתן לי פה איזה קערת מוזלי או משהו כזה. ופה הוא מחק את זה לגמרי, ופה הוא מחק עוד יותר. אז בואו נבחר את אחד. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות... טוב, בואו ננסה את זה. נמרוד סונדרס מהמכחול המכני. נתן לי פה טיפ איך לעשות את זה, אז אני מביא את התמונה השנייה מקדימה. לא, בואו נזיז את זה אחורה, בואו נתבק, אוקיי, ויש לי פה את התמונה הזאת, ואני אמתח אותה על גבי הסיפור פה, ואני אבחר במג'יק פיל, אני אבחר
פה אני אפילו לא מדבר, כי התייאשתי, ניסיתי כל כך הרבה פעמים, ופשוט חיכיתי בייאוש, ואז הגיע הרגע. אוקיי, זה נראה לי הכיוון. בעצם צריך כאילו להדביק תמונה פנימה. בואו ננסה את זה עוד פעם עם התמונה של הצפרדע. בואו נעשה אפלואוד. בואו ניקח את התמונה הזאת. אופן? אוקיי. אז הנה התמונה הזאת, נבחר אותה. ובעצם מה שקורה זה שאני כאילו יכול לבחור איפה להדביק אותה שתהיה חלק מהתמונה. בוא נגיד שאני רוצה לשים אותה פה. זה לא סמוראי, זה בעצם אני אהיה פה. אז אני בעצם שם את עצמי פה, ואז אני בוחר את כלי המחיקה. שימו לב שאני שקוף. אז אני בוחר את כלי המחיקה פה. ואני בעצם נותן לעצמי את כל המקום הזה פה על המסך. אני מופתע, אז אני טוב, נחזיק חרב. נקסט. אז הסין, אז אני לא סמורה, אני כבר אביר, אבל נייט. A surprise night. A surprised night. בואו נגיד, מפיל את החרב שלי. Dropping his sword. On a big movie screen outdoors. אוקיי, ואז אני אעשה בעצם את ה-magic feel. אוקיי, וככה בעצם הוא חבר את התמונה הזו לתוך הסצנה. וזה כאילו סוג של כמו פוטושופ כזה. אתם יכולים לקחת כל מיני תמונות ולהחליט שאתם מחברים אותם פנימה. אוקיי, עכשיו הבנתי. נמרוד סונדרס, הרבה תודה לך. בבקשה, הנה, שיניתי את הסצנה לגמרי בזכות הסיפור הזה. אוקיי, אני קצת סמוראי יצאתי. מעניין אם יש לי כמה בחירות. כן, הנה, יש לי הבחירה הזאת, אוי זה מצחיק, 2, 3 ו-4, אז בואו נבחר בזאת, יפה. אוקיי, אז פה בעצם שיניתי את הסרט, אז אני יכול לעשות בעצם סצנות שונות של התסריט. הבנתם את הרעיון? בואו נעשה את זה חדש לגמרי, בצורה אחרת לגמרי, עם תמונות אחרות שאנחנו מג'נרטים. אז בואו סתם נעשה random sci-fi scene scary. בואו נראה. שקרה תחליט אתה, אני כבר ראש להתייבש, אני מושג מלצייר. אז ביקשתי סצנה רנדומלית מסרט מדע בדיוני, שזה יהיה מפחיד. אוקיי, ואני הכי מחבב את הדמות חד עין הזאת, אז אנחנו נמחק את העכביש רובוט ואת הרובוט הזה ואת היד הזו, ובואו נראה מה יש לנו כאן. אוקיי, אז עכשיו אני אעשה extend. A scary alien eating by a table. אוכל, ואני אעשה לזה extend. עכשיו הוא מג'נרט, ובינתיים, עד שהוא יסיים, בואו ניקח פה איזושהי dish of, לא יודע מאיפה זה בא לי, spice and corn paella. בואו נעשה משהו אחר, a dish of vegetables, PNG, שזה יהיה שקוף. תכף נראה את הזווית שאנחנו צריכים. וואי, מה הוא נתקע לי פה פתאום? יצאתי מהעמוד, אוקיי, מעולה. אז הנה, אז יש לנו את הצלחת פה, אז אני רוצה להחליף את הצלחת. אז אני בעצם, ואני רוצה להחליף אותה עם תמונה משלי.
אז אני צריך את הזווית, משהו דומה לזווית הזאת. האם זה דומה לזווית? זה זווית מהצד, מלמעלה. בוא נגיד שזה דומה לה. לא, זה יותר מדי מסובך. בוא נגיד שזה... כן? זה. בוא נעשה לזה דאונלוד. אני רוצה שהחייזר שלנו יאכל בריא. ואני בא, חוזר לפה, ואני הולך למג'יק פיל, ואני עושה אפלואוד, ואני בוחר את התמונה שהרגע שמרתי. אוי, זה פה, זה פיצי. איזה קטע. בואו נגדיל את זה. אוקיי, תודה רבה. אז בעצם אני רוצה שזאת תהיה המנה שלי. שימו לב שהיא לא שקופה כמו שרציתי, אבל לא נורא. אני אניח אותה פה, ואז כל מה שאני צריך לעשות בעצם זה למחוק את כל מה שמפריע לי, ואני רושם את הפרומט scary ailing eating vegetables from a white bowl, מקערה לבנה. בואו נרחיק את זה בשום מה, זה עשה לי פה איזו הגבלה מוזרה. כן, זהו, נכון? זה אני יכול לצמצם חזרה. ו... magic feel. magic feel. do your קסם, מה שנקרא. אז בעצם זה מאפשר לי לחבר שתי תמונות בצורה שפעם הייתי עושה באופן מאוד דילג בפאורפוינט, הייתי מוריד תמונות, עושה אותן שקופות, מנסה לעשות להן קרופ, אבל פה הוא פשוט שוטל אותה בפנים, כאילו שהיא חלק מהסצנה. וזה, זה כבר סוג של גיים צ'יינג'ר אמיתי. זה כבר ראש בראש עם פוטושופ, וזה נותן יכולות חדשות מאוד מעניינות לאנשים שלא יודעים לעצב. בום, וואלה, הנה הקערה שלי, ואל תשכחו שיש לי 4 אופציות. 2, 3, ו-4. דווקא אהבתי את הראשונה, אחי. בואו נזיז אותה. אתם רואים? מזה הגעתי לזה. וזה כבר משהו מעניין. אז זהו, חברים. אלו כל הפיצ'רים שיש לנו פה. כמו שאתם רואים, זה קצת ניסוי וטעייה, אבל בסוף זה קורה, ואפשר לעשות דברים סופר סופר מעניינים. מקווה שלמדתם. ושוב, תודה לנמרוד סונדרס. על זה שבעצם גילה לי איך לעשות את הסיפור הזה, כי אני חקרתי את זה לא מעט, ורוב הטוטוריאלס ברשת לא מדברים על זה בכלל. אחלה. טוב, שיהיה לכם את האבון. זה כבר עושה לי חשק, הוא עושה לי רע, ואני הולך להכין לעצמי איזה המבורגר. ביי.